השיר הבא שננגן לכם נקרא אנשים אבודים. הוא הולך ככה. 1, 2, 3, אז אני חייב להגיד, התקשורת משקרת והבטן מקרקרת, כנראה שאי אפשר לחיות אחרת. אי אפשר לחיות בשקט כשהמציאות חונקת, גם החבילה הזאת מתפרקת. אבודים מתפרקים על הכביש, אנשים עצובים לא יודעים להרגיש. אם זה נשאר אז אני חייב להגיד, אדם תהיה רגוע, תפסיק לרדוף אחרי הרוח, זה רק הולך ונעשה יותר